היי לכולם, אני ג'נג'ר בלוגר כושר ווריה וואדי. השיעור של היום אנחנו נקדיש לנושא של יציבה ופיתוח יציבה יפה, תרגילי חיזוק ותרגילי גמישות. כל זה כתשובת וידאו להרבה הרבה פניות שקיבלתי מכם בשאלות בנושא של תרגילים לחיזוק של הגב, למתיחות שאתם יכולים לעשות בשביל הגב שלכם, וכמובן בשביל לפתח יציבה טובה יותר ובריאה יותר. אז קודם כל אני רוצה לומר שיציבה יפה זה תוצר של גם גמישות וגם של חיזוק וגם של עבודה יומיומית, איך אנחנו הולכים, איך אנחנו יושבים, איך אנחנו מחזיקים את הגב שלנו, וגם שמירה על מנחי גוף תקינים, כמו שאני כל הזמן מדרבנת אתכם באימונים שאנחנו עושים ביחד בווידאו. זאת אומרת, אנחנו בשביל לשמור ולפתח יציבה יפה, אנחנו צריכים גם לבצע את התרגול שאנחנו נעשה עכשיו ביחד. זו סדרה שאני אוהבת לעשות גם עם מתאמנים וגם עם עצמי, וגם לצאת עם מה שאנחנו עשינו מעבר לשיעור. להסתובב ככה ביום-יום, ללכת ככה בחוץ, לשבת ככה במשרד, גם כשאתם במטבח חותכים משהו, לדאוג שאתם עומדים בצורה נכונה, ותכף אני גם אראה לכם, וגם כשאנחנו מתרגלים ביחד ועושים את האימון, לדאוג שאנחנו באמת עושים את הכל עם יציבה מושלמת, על מנת לחזק את הדפוסים של היציבה הנכונה, ולקחת את זה, מה שנקרא, מהשיעור, מהמזרון, איתכם לחיים. אז קודם כל, מה זה יציבה נכונה? בואו תסתכלו על עצמכם במראה, גם בפרופיל וגם בפרונט. האם אתם עומדים עם כתפיים שמוטות? האם אתם עומדים עם הבטן בחוץ? תסתכלו על הציר, אתם יכולים להצמיד איזשהו מקל ולהסתכל האם כל המפרקים נמצאים בקו אחד. זה לא יציבה נכונה, וככה אני לצערי רואה שהרבה מאוד אנשים מתנהלים, וגם שאנשים עושים הליכה, הם הולכים ככה, עם כתפיים מאוד שמוטות. אז מה זה יציבה נכונה קודם כל? קודם כל, אנחנו צריכים תמיד לגלגל את הזנב, סוף של עמוד השדרה, קצת פנימה, לקחת אותו ולקבץ מעט את הישבנים ואת הירכיים, לאסוף את הבטן, למשוך את הכתפיים אחורה ומטה, לתת לחזה ללכת קדימה, להאריך את הצוואר ולשמור על כל המבנה הזה, אבל כמובן לא בצורה סגורה ומאוד מתאמצת, אלא בצורה משוחררת. וזה תוצאה של התרגול יומיומי, הייתי אומרת, כי בעבר גם אצלי היציבה, אני רוצה לספר לכם, הייתה מאוד מאוד לא יפה. אני מנגנת פסנתר מגיל 6, והרבה לימודים והרבה ישיבה מול מחשב, מול שולחן, מול פסנתר, גרמו לכתפיים שלי להיות פה, והיה לי מאוד מאוד קשה, אבל כן הצלחתי להחזיר לעצמי את היציבה, גם באמצעות התרגול יוגה, גם באמצעות המתיחות, וגם כמובן באמצעות כל החיזוק וכל האמונים שאני עושה עם עצמי ואיתכם ומתאמנים שלי. זאת אומרת, זה דברים שעבדו בשבילי, ואני בטוחה שזה יעבוד גם בשבילכם. אז מה אנחנו נעשה? אנחנו קודם כל ניקח נשימה ונרפא את הכתפיים. תנסו לסובב את הכתפיים קצת אחורה ומטה. עכשיו אנחנו ניקח עוד נשימה ונתחיל בעדינות לסובב את הכתפיים בתנועה עגולה אחורה. תנסו ככה להרגיש שאתם מניעים את השכמות וגורמים ככה לתנועתיות שגוברת באזור של הגב העליון והשכמות. כל התנועות האלה מלוות עם נשימה שממש מלווה את התנועה בצורה ריתמית, בצורה קצבית, ביחד עם התנועה. התנועה איטית ורכה. עכשיו אנחנו ניקח עוד נשימה, נעדה קצת את הירכיים. תמיד אנחנו מעדקים את הירכיים ואוספים את הבטן על מנת לשמור על הגב התחתון. עכשיו אנחנו שוב נתחיל להניע את הכתפיים, אבל בצורה, בכיוון הנגדי, קדימה. ולנשום. בערך 10 פעמים כל צד. ושוב אנחנו ניקח נשימה. וננסה להרפות את הכתפיים וקצת להאריך את הצוואר. תמיד חזה הוא פתוח ובא קדימה, וכתפיים שואפות לפתוח, להיפתח לאחורה, אחורה ומטה,
ולשחרר עוד החוצה את החזה, גדול ומתנפח. עכשיו אנחנו קצת נניע ונשחרר את הצוואר. אנחנו ניקח נשימה ונתחיל להניע את הצוואר מכתף אחת עם הסנטר דרך השקע לכתף השנייה. נסו לשמור ממש את הכתפיים שלכם אחורה ומטה עד כמה שניתן, וכאן למתוח את הצוואר. תנסו להסתכל בדיוק במבט מאחורי הכתף, שהסנטר היא לא למטה, אנחנו רוצים להאריך את כל אשרי הצוואר. אז אנחנו מניעים את הצוואר מכתף, מבט מקסימום אחורה, רוורס מאחורי הכתף. צד שני, נשימה, וצוואר נע לכיוון הנגדי, ימינה, שמאלה, ימינה. עכשיו אנחנו נעצור במרכז, ניקח עוד נשימה, נמתח את הצוואר ונרפה שוב את הכתפיים אחורה. עכשיו אנחנו רוצים למתוח את כל החלק הזה, מתחילים לשחרר את החזה. אנחנו לוקחים נשימה, מובילים את הסנטר לכיוון התקרה, לוקחים נשימה, פותחים את החזה, כתפיים עוד אחורה ומטה. ועכשיו אני מותחת את העורף, מנסה בצורה עגולה להביא את הסנטר לתוך השקע של הגרון, כן, גרון קצת חנוק. נשימה, סנטר מאחורה לתקרה, למתוח, נשימה. נשיפה, מובילה את הסנטר לתוך הגרון, מותחת את העורף, מבט מקסימום לרצפה. נשימה. נשיפה, נשימה ונשיפה. עכשיו אנחנו שוב ניקח נשימה ונרפה שוב כתפיים ונתחיל להניע את הכתפיים בצורה עגולה. מקסימום תעבדו עם הטווח תנועה שיש לכם, תנסו לא להעלות את הכתפיים לאוזניים, תנסו לשחרר את אשרי הצוואר למטה כשאתם מניעים את הכתפיים 360 מעלות. נסו ממש לדאוג שאתם מניעים את הכתפיים כל הטווח שיש. כל עם נשימה. וצד שני. ועוד דבר. נשימה, כתפיים אחורה ומטה, בטן אסופה, לא לשכוח להמשיך לקבץ מעט את הירכיים, ברכיים מעט כפופות ורקות, ישבן מעט מכווץ, ירכיים מכווצות, בטן פנימה וגב ישר. עכשיו אני אקח את היד ואצמיד את היד, קצת אמשוך, אוטומטית הכתף רוצה להתרומם, תדאגו להוריד אותה למטה ואז תרגישו מתיחה עדינה פה בכתף. נשימה, ואנחנו מעט נמשוך ונעמיק את המתיחה. שום מתיחה לא צריכה להיות כואבת. נשימה, להרפות את הכתפיים ולהצמיד את היד ולמשוך. נשימה, כתף אחורה ומטה ולמתוח אותה, להצמיד מעט לכיוון החזה. מתיחה נעימה פה בדלתות. עוד נשימה, ואנחנו ניקח את הידיים למעלה. אני מאוד אוהבת לעשות את התנוחה של חצי ירך בעמידה שאני עושה ביוגה. פה מאוד חשוב להצמיד את הגאונות, להצמיד את העקבים, להדק את הירכיים ולהעביר את כל המשקל אחורה. תרגישו שממש אתם נשענים פה על הקיר דמיוני ולא קורסים על הגב התחתון. אוקיי, אל תעבירו את המשקל קדימה לגאונות, תמשיכו לשמור את המשקל ואת הזנב על העקבים. עכשיו, אנחנו מעלים את הידיים למעלה, קחו נשימה, תאספו את הבטן וכשאתם נמתחים, נסו למתוח ממש מפה. זאת אומרת, זה לא סתם להרים ידיים וזהו, זה ממש מפה, להדק את הפה לגוף תחתון ולמתוח מהצלעות ומעלה, כתפיים פנימיות הולכות מטה. עכשיו, תאספו פה אחיזה, תוציאו את האצבע המורה, שוב, קחו נשימה, תתארחו מעט ונסו עוד להוריד את השכמות, לתת לחזה קצת, ללכת
קדימה, כאילו אתם דוחפים איזשהו קיר מלפניכם עם החזה, כתפיים עוד אחורה, שכמות עוד אחורה, פה כמה שיותר מרווח בין הצוואר לבין הכתפיים, נשימה להדק את העקיבים, להימתח ובנשיפה למתוח את הגוף למעלה כתור עצמו לגעת בתקרה. עכשיו מפה אנחנו שוב נשחרר את הכתפיים, ניתן לחזה ללכת קדימה, כל הזמן שחקו עם ההידוק של האגן ואת הירכיים ושל העקיבים לתוך הקרקע, נשימה, למתוח, לשחרר את החזה קדימה, גדול בנושם ובנשיפה עוד טיפה להוריד שכמות ולהעמיק את המתיחה למעלה. עכשיו מפה אנחנו ניקח נשימה שוב נמתח, שכמות מטה ואנחנו נתחיל להניע את הגוף מעט ימין ושמאל. נסו לדמיין שאתם מציירים משהו על התקרה, הגוף כל הזמן מתוח, אנחנו נמתחים לשני הכיוונים, גם כלפי מטה וגם כלפי מעלה בעיקר, ודוחפים מעט את המותניים לכיוון הנגדי על מנת להניע ולמתוח את הצידי הגוף שבדרך כלל מכווצים, והם אלו שגורמים לנו להתכופף ולהיות יותר קצרים באזור של החזה. כשאתם מניעים את הגוף תדאגו להסתכל על עצמכם באיזושהי מראה ולא לקרוס על החזה, כל הזמן החזה פתוח גבוה לשמיים, כתפיים אחורה למטה, ותוך כדי תנועה כל הזמן או תמשכו את השכמות שלכם, שחררו את החזה ושפה ימתח היטב, ואנחנו נוריד את הידיים. עכשיו אנחנו נשים את הידיים על האגן, ניקח את הכתפיים שוב אחורה, נקבל יציבה יפה, לא כפופה, אחורה, חזה פתוח, ואנחנו נניע את האגן ככה מסביב לציר, סיבובים שאתם יכולים לעשות, והדמות או נשימה. כל הזמן תדאגו להיות מקסימום ארוכים ומקסימום זקופים שאתם יכולים לכל להיום. עם כל תרגולים, כל יום שאתם תרגלו יותר ויותר, אתם תראו שהטווחי תנועה שלכם משתפרים ויותר קל לכם גם להזדקף וגם לקבל צורה הרבה יותר זקופה ומתוחה. אני בהתחלה היה לי ממש קשה, עבדתי ממש קשה, כל יום היה לוקח לי ממש ככה חצי שעה, שעה עד שהייתי מסיימת את כל התרגול והיה לי כבר קל יותר לשמור על הגוף שלי זקוף, אבל עכשיו זה כבר הרבה יותר קל, כי הגוף שלי התחזק, השכמות שלי התחזקו, הגוף שלי ממש התארך איפה שצריך, וזה הרבה יותר קל. עכשיו אנחנו שוב נמתח למעלה, שוב שכמות מטה, ידיים ארוכות, רגליים מרוחקות, להימתח, ושוב למעלה, אנחנו קצת מניעים את האגן, כל הזמן דואגים שהשכמות הולכות למטה והחזה פתוח. לנשום, להסתכל למעלה, וכל הזמן להאריך את החזה קדימה ואת הזרועות. בעיקרון, הזרועות לא צריכות להיות פה, הן צריכות להיות פה בצורה חופשית, והשכמות. ועכשיו אנחנו נניח את הידיים על האגן, ננסה ככה לקפוץ כמה פעמים, כתפיים אחורה, סנטר מתוח, ועכשיו בנשיפה, גב עגול וכתפיים עגולות, אני מרגישה מתיחה ממש מגב התחתון, גב אמצעי וגם עליון. עכשיו שוב בטן אסופה. עכשיו שוב אני נכנסת למטה. סנטר מתארך, כתפיים, חזה הולך קדימה. נשימה, נשיפה, גב עגול. לשחרר את הכתפיים, בטן פנימה. שוב, נשימה, חזה בא קדימה, סנטר נמתח קדימה. כתפיים והשכמות ביחד, אחורה ועגול. נשימה למלא את החזה, נשיפה גב עגול. ועכשיו אנחנו נעשה קצת משיכה של הכתפיים, שימו את הידיים פה כדי שהברכיים לא יתכנסו פנימה, ועכשיו אנחנו ניקח כתף אחת פנימה, נמשוך לאוזן, וכתף שנייה נרחיק, ננסה למתוח ולהאריך. ונחזור בצד שני, שוב נעמיק ופנימה, כתף אחת פנימה, כתף שנייה מקסימום אחורה והחוצה, ונחזור
עכשיו אנחנו נניח את הידיים, תיקחו איזשהו כיסא, אנחנו נמתח למעלה, שוב נמתח ותניעו את הידיים על איזשהו כיסא, תניחו את הידיים על הכיסא. עכשיו תעתקו את הידיים, כאילו תלחיצו את הזרועות כנגד הכיסא, תרחיקו את הכתפיים מהאוזניים, קחו את השכמות מטה ותנסו להימתח. כל הזמן תדגישו את העניין של החזה, כאילו אתם דוחפים משהו עם החזה. ושמעתי מאחד המורים שלי, שזה משהו שתמיד אני זוכרת, כאילו יש לכם עין שלישית בחזה שכל הזמן צריכה להיות פקוחה ולוחצת. זה בחיים לא יוצא לי מהראש, ותמיד אני זוכרת שהעין שלישית שלי פה צריכה להיות פתוחה ופקוחה לעולם. אז אנחנו ניקח את הידיים למעלה ונמתח, נעדק את הידיים, שכמות מטה, ואנחנו מושכים את עצמנו, קצת מניעים את הטוסים, תרגישו מתיחה בכל צד של הגוף, ימין ושמאל, אני גם מותח את עצמי אחורה, מניעה את הגב התחתון, גם את שדי הגוף, ואני מנסה להעמיק כל הזמן לתוך בתי השכל, לתוך ולהעריך את המקומות האלה שהם בעיקר בעייתים בדרך כלל. אז אני מעמקה ואני דוחפת את החזה כל הזמן קדימה, שיהיה כמה שיותר תנועתי ומכיל בעל קיבולת. עכשיו אני מנתחת ואני מנסה להניע את הירחיים שלי כלפי מעלה, למתוח גם את החלק הזה של הירחיים, שכל הגוף יהיה מאוזן. אז אני מעדקת את הידיים, מנסה כאילו לדחוף מישהו עם הטוסי, קצת להוציא אותו החוץ, אתם תרגישו מתיחה בירחיים, בישביים, ושוב אני מעמיקה עם הידיים, מבליטה את החזה פנימה ומותחת. עם נשימה, הכל בצורה מאוד מודעת, יחד עם הנשימה. ואנחנו נסדר את הכתפיים. עכשיו, המתיחה הבאה, אנחנו נרצה קצת יותר לפתוח ולחזק את השכמות. אז יש פה כמה אופנים לעשות את זה. אני יכולה לשבת על הכיסא. אוקיי, זה ממש ממש קל. תפתחו את הכתפיים כמה שאתם יכולים. אל תתכנסו עם הכתפיים העגולות, כי פה זה המפרק נכנס פנימה ונינן. אנחנו רוצים להוציא ולפתוח את זה. אז אנחנו נניח את הידיים מקסימום מאחורינו, שהאצבעות החוצה, ככה בצורה כזו. אני אוספת תמיד את הבטן ולא מוציאה את הטוסיק יותר מדי, את הזנה החוצה, שלא תהיה פה לורדוזה גדולה. אז תמיד הגב שלי הוא ביחד, זנה פנימה, בטן אסופה, גוף ניטרלי. אני מעתקת, צועדת ממש, ככה עושה סטפ עם האצבעות, כדי עוד להיכנס את השכמות ביחד. ולנסות כמה שיותר להעריך את הצוואר למעלה ולהוריד את הכתפיים אחורה ומטה. ממש צועדת ככה עד שאני מרגישה שזהו, זה המקסימום שלי להיום. לוקחת נשימה, ממלאה את הריאות, חזה גדול. ופה אני עוד טיפה מהדקת את השכמות. ועכשיו בנשיפה אני לוחצת את הידיים ונותנת לשכמות עוד להיכנס ולבעוט את החזה קדימה והחוצה. דמיינו שאיזשהו כדור טניס, שזה השכמות, דוחף את החזה מבפנים החוצה. נשימה, למלא את החזה, נשיפה, כתפיים ביחד, שכמות ביחד, ואני ממש דוחפת את הידיים ודוחפת עם השכמות את החזה החוצה, סנטר למעלה. ושוב לדחוף ולהדק, יפה מאוד, ועכשיו לשחרר. תחל כאילו. עכשיו, אני רוצה קצת יותר לחזק את הנושא של השכמות. אני קודם כל אסובב את הזרועות שלי, ככה בשביל למתוח אותן בצורה עגולה. כל הזמן גם פה. החזה שלי הוא קדימה והשכמות ביחד. אתם רואים שהשכמות שלי מתומסות אחת קרובה לשנייה. ועכשיו אנחנו נפרוס את הידיים ככה ואנחנו ננסה לעמוד שוב יציב עם הירחיים ולעשות
תנועות כאלה, שכמנו ביד בשכמן. כאילו אני גורפת את האוויר מאחורייך, תפעילו איזשהו כוח בתנועה, אוקיי? תכניסו את השכמה בתוך שכמה ופשוט ככה לכווץ את השרירים בגב העליון, אני אראה לכם. התנועה של הכתפיים שלי תמיד בצורה עגולה אחורה ומטה, וככה אני גורפת מאחורי את האוויר כל הזמן. בואו נעשה ככה 20-30 חזרות. וכל הזמן אני מוצאה את החזה קדימה, מנסה כמה שיותר לשחרר את הצוואר, גם להעריך אותו. יפה מאוד. וכשסיימנו, אנחנו ניקח ידיים כמו מנעול, וננסה עוד טיפה להגן קדימה, תוסי קדימה, למשוך את הכתפיים אחורה ולמטה, ולתת לחזה עוד לצאת קדימה. יפה מאוד. עכשיו אנחנו נפסק את הידיים, ניקח נשימה, כאילו אנחנו עושים פשיטת גב אחורה, נמשוך את הכתפיים. צוואר מתארך, בטן אסופה, נשימה. ועכשיו לאסוף את הבטן מתוך הירכיים, להתקפל למטה ולהביא את הידיים מאחורי הראש, גם פה אני משחררת. וכדי לצאת, אני מהדקת את הרגליים, אוספת את הבטן. על הירכיים, יוצאת עם החזה, מוביל תנועה, כתפיים אחורה ומטה, צוואר ארוך, נשימה, ושוב ידיים למעלה, מתיחה, שוב כתפיים שכמות מטה, ולהוריד את הידיים. עכשיו אני אעמוד שוב בפיסוק, אני אקח יד אחת למעלה, ויד שנייה למטה, ועכשיו אני אנסה עם יד אחת, ממש למתוח את הכתף על האוזן ואת הכתף השנייה לשחרר. הכיוון של התנועה, אני כאילו לוקחת את זה מאחוריי. אל תיקחו את היד פה, היד מסוימת, תיקחו את היד שהמרפק מופנה ממש מאחוריכם. אז נשימה, אני מותחת יד אחת לאוזן ויד שנייה אני משחררת. ואותו דבר, צד שני, נשימה, מרפק אחורה. יד אל האוזן, ואני מותחת את היד למעלה, ואת הכתף השנייה פותחת, חזה פתוח, נשימה להימתח, נשיפה עוד להעמיק. ומנעול. ועכשיו אנחנו נעשה מתיחה למזרון, כמו שעשינו פה, זה קצת יותר עמוק. אנחנו יושבים בישיבה מזרחית, שוב, מגלגלים את הכתפיים אחורה ומטה, דוחפים את החזה, נשימה, סנטר למעלה, כבר אני דוחפת את החזה קדימה, שכמות ביחד, נשימה, ממלאה את הריאות ובנשיפה, מהדקת את הידיים ודוחפת מהשכמות את החזה קדימה. ועכשיו אני שוכבת על הקרקע, אפשר לגלגל את הידיים עם הכפות הידיים מתחת לגוף, להאריך את הרגליים. שוב, להדק את השכמות, לעגל את הכתפיים, שכמות כבר ביחד, רגליים בפלקס, בעונות לפנים, סנטר למעלה, נשימה, למלא את הריאות, ובנשיפה אני מרימה את הגוף, את החזה על המרפקים, נושמת אותו חזה, מרפא, למלא את הריאות, ובנשיפה שוב מהדקת את המרפקים ומעלה את החזה למעלה. ועכשיו כדי לשחרר, אני יכולה לקחת את הידיים, לשים אותם מאחורי הראש, ולנסות למתוח את הרגליים, רגל אחת עם השנייה, פה שכמות ביחד, וחזה כל הזמן פתוח. נסו לנשום לתוך החזה פתוח והשכמות. ופה אני מנסה להאריך את הרגליים, בטן אסופה. עכשיו אני רוצה להראות לכם תרגיל חיזוק נהדר שנקרא קוברה, שאני הייתי עושה אותו המון בהתחלה, וזה תרגיל ממש ממש טוב. לחיזוק של כל הגב העליון והשכמות. קודם כל אנחנו נשכב על המזרון, על הבטן, נעריך את הרגליים ונהדק את הירכיים ואת האגן. פה אנחנו, זו גרסה קצת יותר קלה מהקוברה, זה פשיטת גב. הידיים פה על הירכיים,
פה אני פותחת את הכתפיים, מושכת את הרגליים אחורה, מעדקת אותם לזנב אחד גדול ויציב ומקובץ בירכיים. לוקחת נשימה, ממלאה את הריאות, מתחילה להאריך את אשרי הצוואר ולקלף את עצמי למעלה מהחזה ומהכתפיים. נשימה ועוד טיפה, אני מושכת את הידיים אחורה ויורדת לאט, הכתפיים פתוחים. נשימה ושוב, להדק את הזנב ולקלף את פלג ופליון למעלה ולרדת לאט. נשימה ונשיפה, עוד לקלף את החזה כאילו פחית וכתפיים אחורה. הכל מתבצע בחוזק לשווה גב. ואפשר לנוח, צורה כזו לשחרר את הרגליים, עקיבים החוצה, לפתוח לשחרר את הכתפיים, ואתם יכולים לחזור עוד כמה פעמים על הסט הזה. בסוף אפשר להניח את הידיים שלכם למרפקים ולהתרומם תוך כדי שאתם מרחיקים את הכתפיים לאוזניים ושוב דוחפים את החזה קדימה, כתפיים אחורה, שכמות ביחד ולהריך את הצוואר. ועכשיו אנחנו נשכב ואנחנו ניקח את הידיים ממש פה בצדי הכתפיים. זה קצת יותר מאתגר מהסט הקודם. נשימה, נעדק את הרגליים, את הירכיים ונעלה יחד עם המרפקים, שכמות ביחד, נשימה, ואפשר עוד טיפה להעמיק ולהישאר פה. תנשמו, אל תעצרו נשימה, תנשמו ולרדת לנוח. נשימה ושוב, אני מתחילה בהערכה של הצוואר וכתפיים אחורה, ועכשיו אני מתחילה למשוך את המרפקים אחורה ואת החזה קדימה, להדק את האגן, נשימה ועוד טיפה להעמיק ולתרום בטן הסופה ולרדת ראש לצד שני וקצת להרפות את הכתפיים ואת העקבים לצדדים. ועכשיו אנחנו נתרומם תוך כדי הרחקת הכתפיים מהאוזניים. תבדקו שלא כואב לכם בגב תחתון, אם לא פשוט להקטין את המנוף. שוב חזה קדימה, כתפיים אחורה. ומפה אני עוברת לשבת על העקבים בתנוחת הילד. תבדקו שאתם יושבים על העקבים, ראש פה, סנטר להניח, ואנחנו ניקח את הידיים קדימה ושוב עם מיטה, זה ממש דומה למה שעשינו על הכיסא, להדק את הידיים, להרחיק את השכמות ושוב לנסות למתוח. ועכשיו אנחנו נעבור לאמצע ונמתח חוליות, ראש יורד, תרפו את הראש, בטן אסופה, תעקו את הידיים ואת הברכיים לתוך המזרום ותרפו כתפיים אחורה, נסו למתוח את החוליות. ועכשיו כתפיים אחורה למטה, סנטר נמתח, ממלא את הריאות, נשימה למתח ובנשיפה גב עגול. ועוד פעם אחת, כתפיים אחורה ומטה, ראש מתארך קדימה, נשימה ובנשיפה גב עגול. אנחנו נתרומם ונמשוך את הכתפיים וננשום לרווחה. עכשיו אני ממש מרגישה שקל לי מאוד לעמוד וכיף לנשום לרווחה לתוך חזה פתוח וכתפיים ממש אחורה והגוף שלי משוחרר, זאת אומרת הידיים שלי משוחררות וזו הרגשה מאוד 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 טובה. זה ממש משנה מצב רוח טוב, כי יציבה נכונה, חזה פתוח וככה יציבה טובה, זה גם משפיע על המצב רוח. אז תרגילו את הסדרה הזאתי. בפעם הבאה אני רוצה להראות לכם עוד תרגיל נהדר לחיזוק של השכמות, ושיהיה לכם יום אופטימי וכיף. תמשיכו ליהנות ולהתאמן, ואוהבת אתכם. ביי ביי.